למה אתה עובד צדיק? קונדיטור, במפעל שמכין עוגיות ולחמים לפסח. כן. וכן, מוצא לחמניות, כמו שאמרת. יפה. אבל אני לא הסכמתי בכמה דברים של הרבנות ובדץ, שזה מאשר ככה, וזה מאשר ככה. אז הבדץ מחמירים לשמה, לא נותנים לזה השגחה. יש כמה מותר להם לשמה. שהרבנות מאשרת, כן? אם יש בן אדם בשם הרבנות, יושב משגיח, כמו שאתה מכיר? אני לא מכיר. מה הם עושים? אני לא מכיר אותו. לא משנה. הוא מאשר כי כל הרבנות בארץ מאשרים. יש כמה דברים שאני לא מסכים איתם. כמו פתאום שמרים לפסח. דוחפים בתוך הלחמנות שמרים. מה יש בשמרים? אתה יודע ממה השמרים עשויים? כמו מחייץ. אה, נשמה? חייץ. ודאי. שמרים זה כמו צפיחה. ודאי, נשמה. אז יש איסור שמרים, לפי מה שאמרנו מקודם? תבין. הרבה אנשים שעובדים תשענים, אומרים, מה זה שמרים? הם לא מבינים שזה לא חמץ. בטח, זה לא חמץ. אני למדת, אני מבין מה זה. יפה. זה חומר צפיחה. יפה. השמרים הוא כולו חומר צפיחה. אין בו חמץ, כמו שאין לא יודע מה. כמו שהמצה לא תפחנה בשמרים. יש לציין שאנחנו בפסח, כן? אם מישהו מסתכל ולא מבין מה, אנחנו בפסח, עד שמשמעו אתכם במועד. השמרים זה כולה חומר תפיחה. כן. זה התפקיד שלהם. כן. אבל יש דברים שלא מסכים, שאומרים, הוא צריך לשרוף, אם אני עובד על מוצר שהוא רבנות, הוא צריך לשרוף את זה, הוא מעבדה, צריך לשרוף אותם, בשביל שאני אעבוד עם אותו כלים, שזה יבדץ. יפה. אסור לי לעבוד איתם. אמת. ולמה נשמה? אני אסביר לך. פה אני מבין למה. שאם עשינו קו נשמה, שאנחנו מחמירים בדבר מסוים, בשבילנו הדבר הוא חמץ, רבנו. שתבין, אם אמרנו שזה אסור, אנחנו לא אומרים, תשמע, אבל הוא לא חמץ, הרי הוא לא חמץ, זה, לא. זה חומרה נשמה שאנחנו לא מקילים בנשמה. תפסול אותו. אי אפשר להכניס אותו לפי דעתי. ככה, תשמע, אני לא דעתי עוד פעם. לא בסדר, נשמה. אי אפשר להכניס אותו לתוך מפעל שהוא קשה. רבנות ולעשות אותו בדת. בדיוק. אין בעיה, נשמה. תצליח אח שלי, תשים רבנות ותישאר רבנות. אתה רוצה ממני להיות בדץ? אני בא, אני הופך את כל המפעל לשמה. כי זה הכלים של הבדץ. הבנת צדיק? אתה מכניס לי רבנות אבל באמצע. אין רבנות, או בדץ או רבנות, אי אפשר. זה גם וגם. גם וגם? אז כנראה מכונות. כמו שתגיד מגדים, אליט. יש אליט מגדים ויש אליט רגיל. אבל יש לי שתי מדבקות שאני שם על המוצרים. אחד שהם רבנות, מדבקה. כן. של זה אותו מוצר כעיקרון? לא, חס שלום, זה שוד. אצלי בחווה, ראיתי את הגלידות שהזמינו, בדקתי אם הם קשרים לפסח. מה זה, מה, לא הבנתי עוד הפעם? אצלי בחווה. כן, יש לו חווה בבאר שבע לסוסים. בדקתי את הגלידות שהזמינו שם לפסח. אני רואה שלוש, הרב לנדאו, בדץ, והשגחה של עכו. שאיפה שמייצרים את הגלידות. כן, אבל הרב לנדאו בטח חושב רק לימות החול. לא לימות החול. בדיוק. בדץ. לא לימות פסח, ועכו זה הרבנות. אז הרבנות הכשירה אותו לפסח. עכשיו, מה שתופס על הגלידה, שלוש קשרויות הגלידה אחת. כן. מה שתופס על הגלידה. עכשיו, מי שמחמיר, לא אוכל מזה. יפה. מי שלא מחמיר. אני מכרתי אז גלידות של פסח. פתאום באו לי אנשים, מה זה רבנות? אני לא קונה. זה בדץ, אני קונה. יופי. אתה לא תקשרות. רגע, אבל זה לא נשמה. עכשיו יש שתי סוגים של עכשיו אמרת שזה... הרי אסור לי לראות חמץ. נכון, לא ייראה ולא יימצא. יפה. גם לא יימצא. אז איך אני... מכי, אין לו רבנות, אני שם את בקלדה רבנות, אז אני שם בדץ. לא, אבל גם הבדץ יסכים, נשמה. שורפים את העגלות, שורפים את המגשים, אסור שלי. המשגיח שלנו חיים, קוראים לו שיהיה בריא. אמן. אמן. שאם אני שוקל פה את הקמח מצה, שזה לא יתקרב לפה ולפה ולפה, כן. זה המקום של השקיעה שלי, זה המקום העבודה שלי, אני לא זז מפה לשום יפה. מקום. הוא עמד על זה. כן. אבל אני לא, עדיין לא מבין, כאילו, בסדר, אוקיי, בשתיים כשרות, שתיים פסח, הכל, כאילו, זה עניין של החמרה, אחי. יש אנשים, זה חומרת צדיק. שהאנשים עצמם הם מחמירים לאכול דווקא רמן, עובדיה. ויש כאלה מחמירים לאכול מחמור, ויש כאלה לאכול בדץ. אמת, מסכימים רבנו, גם יסכים איתך. יגיד לך זה כשר, אבל לא אוכל את זה נשמע. לא אוכל. רוצה יותר מהודר. אין בעצם, זה בסדר. אתה יודע מה, אני אתן לך דוגמה היום קלאסית, אתה מדבר על זה. אנוכי עבדכם, יש לי איזה בית כנסת, שאני דואג לה קצת לכמה דברים לשים על השולחן, לסעודה שלישית. שיהיה סעודה קצת, כמה דברים, קצת שתייה, קצת עוגיות, קצת זה, השתבח הבורא. אז איפה זה? זה לחסידים, הם רק בדץ, רק העדה החרדית. אז התייעצתי קצת עם הגבאי שם, מה הוא אומר, מה להביא, מה זה, יש, הכל, יש הרבה דברים מכל מיני. שאלתי אותו מה להביא, אמר לי זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. אתה יודע מה הכי מצחיק? הגעתי איתו למלון,
אני חותך מלון, מסדר להם תבניות של מלון על השולחן. הוא אומר לי שיש כאלה שיחמירו, הוא אומר לי תביא, הרב יביא, אבל יש כאלה שיחמירו ולא יאכלו מהמילון הזה. אתה יודע למה? למה? כי הסכין היא לא שלהם, נשמה. אבל מה הכוונה לא שלהם? לא הכוונה שחז ושלום יש פה איזה בעיה. עניין שאולי, תמיד לא נזהרו בעגלה שלה אולי. עכשיו תבין משהו רגע. הסכין עצמה חותכים איתה רק דברים קרים. וההלכה מה אומרת? דבר קר לא בולע. אתה מבין? אז עכשיו אני חותך איתה קר. גם אם תגיד, לא יודע מה, נבלע חמץ. עכשיו אני חותך קר, זה לא יכול לבלוע את החמץ. וגם שעובר 24 שעות, החמץ נהיה טעם לפגם. אין חמץ בכלל, נשמה. אתה רואה איזה חומרה? ואמרו יש כאלה, ובאמת הבאתי את זה. היו כאלה, סמכו, אין שום בעיה. ויש כאלה שאמרו, אנחנו מחמירים, לא רוצו לגעת. תבוא עליהם הברכה, נשמה. אתה יודע איזה חשוב זה בשמיים? לחצו על הפעמון ותהיו הראשונים לקבל את הסרטונים החדשים ביותר.